היוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגה ממש ממש מיוחדת, כי ביום שבת אני חוגגת יום הולדת. זאת סיבה למסיבה למרות הסגר, וסיבה לעוגת מוס חדשה בערוץ. מי שעוקב אחריי מספיק זמן יודע כמה אני אוהבת את השילוב של מתוק ומלוח. אז היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים עוגת מוס בלונדי מלוח, עם שכבות של פופקורן ובייגלה מצופים בשוקולד חלב. השוקולד שומר על הקרנצ'יות של הפופקורן והבייגלה, וזה הולך להיות מטורף. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים את עוגת היום הולדת שלי, אז פשוט תמשיכו לצפות. במעבד מזון נשים 8 עוגיות טטיבר וכוס של בייגלה, שזה 55 גרם, נטחן לאבקה. נוסיף 100 גרם חמאה מומסת ונערבב היטב עד לקבלת תערובת בוצית כזאת. אני לוקחת מגש כלשהו, מניחה עליו נייר אפייה ורינג, הרינג שלי בקוטר 16, אפשר גם 18, ושמה שקף, השקף שלי גבוה במיוחד כי העוגה שלי הולכת להיות גבוהה, ומדביקה את השקף בעזרת סלוטייפ. מוסיפה פנימה את תערובת התחתית שהכנו, ובעזרת היד מהדקת היטב היטב היטב, חשוב להדק טוב כדי שהמוס לא ינזל. מכניסה למקפיא ובינתיים מכינה את הקראנץ'. בקערה נמיס 200 גרם שוקולד חלב במיקרו בפולסים של 30 שניות עד שהכל נמס, נוסיף 3 כוסות פופקורן וכוס של בייגלה שאני מרסקת אותו גס, ונערבב בסבלנות, זה לוקח קצת זמן, עד שכל הפופקורן והבייגלה מצופים בשוקולד. נעביר למגש עם נייר אפייה, נשטח מעט ונכניס למקפיא למשהו כמו 10 דקות עד שזה מתקשה. נעבור להכנת המוס, בקערה נשים כפית קדושה של ג'לטין, שזה 5 גרם ו-25 מיל מים, נערבב ונניח בצד 10 דקות. בקערה נמיס 300 גרם שוקולד בלונדי קרמל מלוח עם 150 מיל שמנת מתוקה במיקרו כדקה וחצי, נערבב היטב עד לאיחוד. ניקח את הג'לטין שלנו שהתקשה, לא לפחד לעבוד עם ג'לטין חברים, נמיס 10 שניות במיקרו ופשוט נערבב, הכי פשוט בעולם. בקערת המיקסר נקציף 600 מיל שמנת מתוקה עד לקבלת קצפת רכה, כזאת. נעביר שליש מהקצפת לתערובת הבלונדי ונערבב בתנועות קיפול עד לאיחוד. נעביר את תערובת הבלונדי לתוך שאר הקצפת ונמשיך לערבל בתנועות קיפול עד לאיחוד. ניקח את התחתית שלנו, נשים בפנים מחצית מהמוס ונישר בעזרת הלקקן. נעביר ל-20 דקות למקפיא, את שאר המוס נשמור בטמפרטורת החדר. ניקח את הבייגלה והפופקורן שלנו ונשבור לחתיכות גסות. ניקח את המוס לאחר 20 דקות, נשים מעל מחצית מתערובת הפופקורן והבייגלה, ונשפוך מעל את שאר המוס שחיכה לנו בחוץ. ניישר ונכניס למקפיא ל-6 שעות לפחות. נחלץ מהרינג, נוציא את השקף. אני אוהבת ליישר בעזרת פלטה שטבלתי במים חמים, ואני עוברת לטפטופים. אני עושה טפטופים עם גנש שוקולד חלב שהכנתי מ-100 גרם שוקולד ו-60 מיל שמנת מתוקה במיקרו, מערבבים טוב טוב ומגנשים בצורה כזאת עם שקית זילוף. נניח מעל את שאר הפופקורן והבייגלה. אני אוהבת לקשט בספרי זהב שקונים בחנויות שמתמחות באפייה, גם שלט של Happy Birthday, וטאדאם, קבלו את העוגה המושלמת שלי. לא, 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 תגידו, יש מושלם כזה? אני לא מאמינה שזאת עוגת היום הולדת שלי. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה עוגה אתם הייתם רוצים לקבל ביום הולדת שלכם. הייתי עוברת עכשיו למבחן הטעימה, אתם יודעים, אבל לא בא לי להרוס את היופי הזה עד החגיגה. אז רק אספר לכם שאחרי כמה וכמה ניסיונות, העוגה הזאת פשוט מדהימה. אז תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי יוש!